לדברי הפתיחה אני מבקש להזמין את יושב ראש יד ושם, מר דני דיין. בוקר טוב, משפחת דנציג, כבוד שגריר פולין שמכבד אותנו בנוכחותו, עמיתינו במכוני השואה האחרים ובמוסדות שעוסקים בנושאים משיקים לנו, והקהל בפולין שמחובר אלינו בזום ובתרגום סימולטני, והמדריכים, מדריכי פולין שהם בעצם סלע קיומו במילה מסוימת של אלכס דנציג. אני לא זכיתי להכיר את אלכס, לא אישית, ובכל זאת היה לי מפגש וירטואלי איתו, לא וירטואלי במובן שמתכוונים אליו היום כאשר דרך זום או דרך אמצעי טכנולוגי אחר, אלא כמעט הייתי אומר מפגש נפשי איתו, כשהוא היה כבר עמוק בתוך מנהרות התופת של החמאס. נסעתי ללובלין בתוקף תפקידי כסגן יושב ראש מועצת אושוויץ הבינלאומית, ובגלל איחור בטיסה וביטול טיסה היה לי יום פנוי בלובלין, והקדשתי אותו כמובן, יום פנוי בלתי מתוכנן שהקדשתי אותו לסיור באתרי המורשת היהודים של העיר הזאת, שפעם הייתה מרכז יהודי כל כך חשוב, כל כך מרכזי. וליווה אותי אלכס, ליווה אותי המדריך של אלכס ללובלין היהודית, ואני מדבר איתכם על מאי 2024, וזאת הייתה הרגשה כמעט מטאפיזית, והמחשבות שלי נדדו כל הזמן בין החוזה מלובלין לבין אלכס שנמצא במנהרה, בין הרב שפירא שוב לאלכס, באומשק פלץ ובכל המקומות האלה, שאני קורא מתוך הטלפון שלי את התיאורים של אלכס דנציג, ואני יודע איפה הוא נמצא ויכול לנחש מה עובר עליו. זאת הייתה אחת החוויות לא יודע, מצד אחד מרוממות, מצד שני מזעזעות שחוויתי. אז זה בעצם היה המפגש, לא מפגש שלי עם אלכס, וכל כך ציפיתי, כפי שנאמר כבר קודם, שכאשר השתחרר מן התופת שבה הוא נמצא, נוכל לערוך מפגש אמיתי, ונדבר כמובן בעיקר על מה שעבר לו, אבל גם אוכל לספר לו על איך הוא ליווה אותי בלובלין היהודי. אני לא הכרתי את אלכס באופן אישי, אבל נדמה לי אחרי השנה ומשהו הזו, שאני יודע מי הוא ואני מכיר אותו. כמעט כאילו הכרתי אותו אישית. ואני חושב שאני לוקח משיחותיי הדמיוניות עם אלכס דנציג ומן הציפייה למפגש שיהיה בעתיד, שלצערנו לא יתגשם, אלא עמדנו על סף קברו. אני לוקח, אני חושב, כמה וכמה דברים. אני לוקח מאלכס את ההתעניינות בכל נושא מתוך סקרנות אינטלקטואלית עמוקה. אחד המאפיינים הראשונים ששמעתי מכולם על אלכס דנציג היה הסקרנות האינטלקטואלית כמעט בכל נושא. ברור שבהיסטוריה ובפילוסופיה זה מובן מאליו, אבל זה לא הצטמצם בזה, אלא זה המשיך לפוליטיקה ולספורט ולחקלאות כמובן, סוגי הגידולים והמטעים. בכל דבר הוא התעמק, בכל דבר הוא חקר, בכל דבר הוא גילה סקרנות אינטלקטואלית, הכל מעניין, הכל שווה התעמקות, אין דבר
שהוא לא מספיק חשוב כדי לא להתעמק בו. הכל מלמד על העולם, לכל דבר ולו הקטן ביותר, החל מאירועי הימים הנוראים ההם באירופה ועד לגידול בוטנים אורגניים, יש משמעות לחיינו. למדתי מאלכס, שוב לצערי דרך מתווכים, להטיל ספק בכל דבר. לא לקבל שום דבר כמובן מאליו, לחקור ולדרוש בכל דבר. בעולם שבו אנחנו חיים ב-2025, שבו במידה רבה התרגלנו, או שמא אני צריך לומר הרגילו אותנו, לחיות מפוש לפוש באפליקציות האינטרנטיות, אלכס מלמד אותנו, א', לא להסתפק בשטחיות של המדיה הזאת, או מדיה אחרת, שמנסים, מדיות אחרות שמנסים להרגיל אותנו אליהם, וגם להטיל ספק, אם זה בפוש שראינו עכשיו, ואם זה בספר שקראנו לאחרונה. אני חושב שלמרות שאלכס היה חילוני גמור, אני חושב, ואני מקווה שהוא לא יכעס עליי שם מלמעלה, אם אני אגדיר אותו כתלמיד חכם. למדנו מאלכס לאהוב שירה. אני חושב שאין שני מדיות, אין שני אמצעי ביטוי יותר הפוכים מאותו פוש שהזכרתי, שאני בטוח שבזמן שאני עובד פה על הבמה, בכמה דקות הספורות שאני עומד פה על הבמה, בטלפון יש כבר איזה 10 פושים חדשים על כל שטות שהייתה ולא הייתה, לבין עומק השירה שאלכס כל כך אהב. אנחנו נמצאים בפתחה של שנה לועזית חדשה, ובתוך סיכום של השנה שנפרדנו ממנה עכשיו, השנה הלא טובה שנפרדנו ממנה עכשיו, 2024, אני רוצה לרפרר לשיר אלמותי של משוררת אלמותית, של שימבורסקה, השיר שלי המאה. שיר שנכתב אמנם ברגע היסטורי מסוים, בקונטקסט שמי כמוכם מבין אותו, אבל יכול להתאים לפחות בחלקו גם לרגע ההיסטורי שבו אנחנו נמצאים. וכך כתבה שימבורסקה: קרו דברים רבים מדי שלא היו צריכים לקרות, ומה שנועד לבוא לא בא. אסונות אחדים אמורים היו שלא לקרות עוד, צריך היה לכבד חוסר ישע של חסרי ישע. ואולי מעל הכל שאבתי מאלכס את הצניעות. לשמור על מידה חשובה של צניעות, צניעות שמאפשרת להכיל את כל מה שקורה מסביב. אלכס היה איש אשכולות, היה מורה דרך, לא רק במובן של טור גייד, אלא מורה דרך לחיים לרבים כל כך. ובכל זאת, ראינו את זה אפילו כאן בסרטון שהוקרן, ידע את מקומו, אבל ידע גם את צניעותו. צר לי אלכס דנציג, צר לי אלכס שפגישתנו שכל כך קיוויתי לה, שתהפוך מתוך הניסיון הבלתי נתפס שעברת, יהפוך גם אותך למורה דרך עבורי. צר לי שלא הכרנו אלכס, אבל מורה דרך עבורי הפכת. תודה רבה.
תודה רבה, ואני מבקש להזמין את אחד מילדיו של אלכס, את יובל דנציג. בוקר טוב ותודה לכולכם שהגעתם. אני רוצה להודות לכל הארגונים שחברו יחד לארגון היום החשוב הזה. תודה על הזמן, המחשבה והרצון ליצור יום בדמותו ורוחו של אבא. תודה מיוחדת למורשת על היוזמה והרעיון שהתחילו באותה שיחת זום לפני כמה חודשים. אני רוצה להודות לאבא שלי על המורשת שהשאיר לנו והזכות להמשיך ללכת לאורה. בשנה שעברה, בינואר, דיברתי כאן ביד ושם. התקווה אז הייתה גדולה. היינו שבועות ספורים אחרי העסקה שהצילה חטופים רבים ובזכותה קיבלנו עוד חיים ממשי. ידענו שאבא חי. ידענו שהוא חי ונאבק לשרוד. עברה חצי שנה והתקווה לחיבוק והתחלה של שיקום התחלף בתחושה קשה של החמצה גדולה. החמצה של אנשים שנחטפו חיים והיו צריכים לחזור ככה הביתה. עולמות שיכלו להמשיך, אבל אוזלת יד והחלטה הצבאית לא אחראית הובילה למותם. אבא שלי נלקח מביתו כשרק גופייה לגופו, בהלם על מה שקורה סביבו. ספג השפלה ומכות עם הכניסה למנהרה, ונאלץ לשהות בתנאים תת-אנושיים במשך חודשים, כאשר הוא עושה הכל לשרוד. אבל זה הסתיים בהירצחו בשבי. כל זה כאשר מקבלי ההחלטות מסרבים לבחור בערך הכי בסיסי של כל יהודי, ערך החיים, ולהביא להסכם שישחרר את אבא שלי וחבריו. ההחמצה הכואבת שורפת את הנפש. אפשר והיה צריך להיות אחרת. בשנה האחרונה גם למדנו שערכי יסוד בחברה הישראלית כמעט נעלמו. ערכים שהם הבסיס של החברה שלנו. חלפו בערכים שלא הכרנו, ערכי קיצון שהיו שמורים לקבוצות שוליים והפכו למובילי דרך. זה גרם לי להיזכר בערכים שעבור אבא היו החשובים ביותר. חירות, שוויון ואחווה, שעל פיהן גם מתנהל בחייו. זה לא מקרי שבשבעה מצאתי את עצמי בשולחן אחד עם כל עם ישראל, חרדים, מתנחלים, קיבוצניקים, עירונים. כל אחד סיבר כיצד השפיע עליו אבא ועל הקשר המיוחד שלהם. הרוח של אבא בלי מילת פוליטיקה אחת. כולם הבינו מה הערך החשוב, חיי אדם. עדיין קיימת אצלי נקודת אור, שמגיעה מחלקים בחברה הישראלית שתומכים, מתרגשים ורוצים לעזור. היכן שלא הייתה המדינה, הממשלה והמוסדות הרשמיים, הגיעו אנשים טובים ומילאו את החסר. אנשים שהתגייסו ועזבו את השגרה כדי להחזיר חטופים הביתה. ועל מרחק הזמן גורם לחושים של רבים להתקאות. ואסור לנו להפקר את זה. חזרה לחיים מובנת וטבעית. אבל אסור לנו להתרגל למצב שיש 100 חטופים בעזה. זה לא גזירת גורל. חזרה לחיים מלאים ושלמים, עם המצב הזה זה גזר דין מוות לחברה הישראלית. חברה מתפקדת היא חברה שלא מאפשרת למצב כזה לעבור לסדר היום. אבא התייחס לנושא החינוך בעקבות השואה ואמר זו לא היסטוריה של מוות אלא היסטוריה של חיים. חשוב שנייצר הווה של חיים כדי שבעתיד לא נסתכל על 7 באוקטובר רק כהיסטוריה של מוות. כמו שיצאנו מתוך השבר לאחר המלחמה הנוראה ההיא והקמנו מדינה וחברה, נצטרך לאסוף את השברים ולצאת לדרך חדשה. מתוך האסון שפקד אותנו. לצאת מתוכו, לא לשכוח אותו. ללמוד לחיות עם האסון הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל, וליישם את הלקחים שלנו. אם לא נלמד ממה שקרה, אין לנו עתיד פה. אני מייחל שמקבלי ההחלטות יבינו שאין מחיר ליקירים שלנו, שנמצאים במרתפי האופל. שום מחיר. שחזרתם מערך עליון והחזרת ערכי היסוד בחברה שלנו. כשאני שומע מילים כמו עסקה מופקרת, אני מבין שיש בקרבנו אנשים מופקרים מיסודם, שעבור טובה אישית או שוחד פוליטי יפקירו בעתיד כל אזרח אחר, כל אחד מכם. הם צריכים לחזור לשוליים של החברה. אני מקווה שבדרך כלשהי מנהיגי המדינה יראו את טובת הארץ הזאת ואנשיה למען עתיד כולנו. שנחיה בביטחון, שאם חס וחלילה קורה לנו או ליקירנו משהו, המדינה תדאג להם. אני מתפלל שלא יצטרפו אלינו עוד משפחות שאהוב ליבם נרצח בשבי. שמי שנכנס לשמך יחזור כך למשפחתו. תחושת ההחמצה על השיחה והחיבוק שהיו מעבר לפינה כנראה לא אצליח להסביר לאף אחד. נצטרך לסחוב כל חיים תקווה מאותות החיים שנגוזה באחת, את מה שהיה יכול להיות אחרת. התחושה שעשית כל מה שיכולת ובסוף קרה משהו שלא בשליטתך היא נוראית. תקופה ארוכה מדי שנסעתי בעולם להילחם על חזרה של אבא.
נפגשתי עם כל מי שאפשר, נשיאים, אנשי ממשל, ראשי קהילות, בכל מקום שהסכימו לקבל אותי, רק כדי שיעזרו להחזיר את אבא. נחשפתי יותר ויותר להשפעה שהייתה לו על כל כך הרבה אנשים, להכרה המדהימה שיש לו בעולם ולמפעל הכל כך חשוב שהיה מוביל להקמה שלו, המסעות לפולין. עד 7 לאוקטובר, המסע שלי לפולין הסתכם במסע שעשיתי עם אבא בסוף שנות ה-90 יחד עם בית הספר. מסע שבו הרגשתי הכי קרוב לאבא מאי פעם. מזל שלווה בחוויות שחרוקות בזיכרון שלי. בעיקר זכור לי מהמסע שחזרתי גאה, על היכולת שלו להעביר נושא כאוב כל כך בצורה מעניינת כל כך. שנה זכיתי לשמוע את ראשי פולין, אני רוצה להודות לשגריר שנמצא פה, גאים בו על מה שעשה, ונזכרתי שוב בתחושה שלי על המטוס בחזרה לארץ בטיסה שלנו. הוא היה כל כך גאה בעצמו על מה שהוא עשה. תוך כדי הטיסה ניגשה דיילת הפולניה לשאול אותו אם האיש בתמונה על העמוד הראשון של העיתון, זהו, זה באמת היה הוא. הוא הסתובב אליי ואמר באלכס, יצאתי יפה, נכון? הדרך עבורי עוד לא תמה, עבורנו. אני נלחם כעת על הזיכרון והמורשת הענפה שנשאיר לנו אבא. מורשת שאני מתחייב שוב גם על במה זו לשמר ולהשאיר אותה פעילה. פעולות הבאות כבר מעבר לפינה. אנחנו ממשיכים להילחם למען אלה שעוד שם. ביניהם דודי איציק אלגרת והיכרים של חברים שהפכו במהלך השנה הזאת לאחים למאבק ולשותפי גורל. אנחנו לא נפסיק עד שהם יהיו כאן. הלוואי שנהיה האחרונים שיקירם חזר בחיים. ולמנהיגי המדינה אני אומר שתי מילים, תחזירו אותם. תודה רבה. תודה יובל. בתוכנית שפורסמה הייתה אמורה לדבר עכשיו בתיה דביר, לצערנו בתיה מסיבות בריאותיות לא יכלה להגיע היום. בתיה כתבה את הדברים שהיא רצתה לשאת כאן, ויונת רוטביין, מנהלת ההוצאה לאור במורשת, תקרא אותם בשמה. שלום לכולם, קצת קשה לדבר בדברים הקודמים, אבל למען בתיה ולמען אלכס, אני אעשה את הדברים. אלכס לדעת רבים היה חצוי, אבל זה לא נכון. אלכס היה שלם, כשהחצאים היו חלק מהשלמות הזאת. הוא היה ישראלי, והוא היה פולני. הוא היה חילוני, עם כבוד גדול ליהדות. למשל, כאשר בהחלטתו להיכנס לבית עלמין עם כיפה, כדי לכבד את המאמינים. אלכס גם אהב מאוד להשתמש באגדות חסידיות, אשר תרמו נדבך נוסף להסבר ההיסטורי. יחד עם זאת, נטייתו הייתה לעולם החסידות האינטלקטואלי, ולא לזה שנצמד יותר להיבטים המיסטיקליים. הייתה באלכס שלמות, הן בחילוניות והן בישראליות. הוא אהב מאוד את המדינה, אהב את הקיבוץ, אהב מאוד את השדות ואת ההשקיה. בהשקפה האידיאולוגית שלו היה איש השומר הצעיר, בכל רמ"ח עבריו ושס"ה גידיו. ולכן הקשר העמוק שלו עם מורשת, בית עדות, על שם מרדכי אנילביץ'. זה לא מנע מאלכס לעמוד ולהביע כל מיני עמדות מנוגדות לאלה שהביעו ראשי השומר הצעיר. אבל שום דבר לא ערער את התפיסה האידיאולוגית שלו. יתר על כן, הוא הצליח לעשות את החיבור הכל כך גדול בין הפולניות והישראליות ותפיסת העולם השומרי של חברי השומר הצעיר. בעבודת המאסטר שלו הוא הוכיח את המקור הגדול ממנו שאהבה תנועת השומר הצעיר מתנועות הנוער הפולניות, מאידיאולוגיות פולניות שרווחו בחלל האוויר בפולין בראשית המאה ה-20. למשל, המקום של הספר להבות שכתב הפילוסוף הפולני סטניסלב ברז'ובסקי, שהיווה מקור גדול מאוד גם לתנועות הנוער הפולניות וגם לתנועת השומר הצעיר. ביטוי לכך בשם הספר להבות באפר של אורוז'קה קורצ'אק, אימי, והקיבוצים להבות חביבה ולהבות הבשן. אלכס האמין בכל נימי נפשו שהדרך היחידה בתור אוניברסליסט היא שכל עם וכל אחד צריך לשמור על תרבותו ועל ייחודו. אך חייב להיות מפגש אנושי בין הקבוצות השונות, שכל אחד לא יתגמד, לא יתנסה,
אלא יפגוש את השני ויציג את עצמו. לכן הוא יזם את הרעיון של מפגשי בני נוער ישראלים עם בני נוער פולנים במסגרת המסעות לפולין. הוא האמין שהמפגש מוריד מחיצות ועוזר להכיר את התרבות האחד של השני. הישראלים יכירו את התרבות הפולנית ובני נוער בגילם, ולא רק את ההשמדה הנוראית שהתרחשה על אדמת פולין, וכפי שכולנו פה יודעים, לא הפולנים חוללו אותה, אלא הגרמנים. מפגשים אלה היו פרויקט חייו, והוא הקדיש להם מאמצים רבים, בזכותם גם יצר קשרים עם פולנים רבים שנהפכו לידידיו הטובים. אלכס כתב יחד איתי, כלומר עם בתיה, את המדריכים למסייר, ועם השנים הפכתי לאשת סודו. כאשר נסענו יחד ברחבי פולין, לעתים בדרכים בלתי מוכרות וסלולות, כדי להגיע לקבר אחים, לא ידוע, או לבית עלמין יהודי, שכמעט לא נשארו ממנו סימנים. במפגשינו הרבים בדרך כלל, בביתי, על אוכל פולני, הביע אלכס את כאב הלב שלו, ואת צערו הגדול, המהול באכזבה, על ההדגשים האחרים שמקבלים המסעות לפולין, המחבים את הלהבה שהוא ניסה להציץ. להבת המפגשים הבין-אישיים של דור חדש, אשר יגדל במציאות הוגנת וקיימת, ויהפוך אותה לאור גדול. הייתי שותפתו לעבודה, וגם תלמידתו, בוודאי לכל מה שקשור לתרבות הפולנית, ולרצון שלו להכניס לספרי המדריכים, גם את התרבות הפולנית לצד התרבות היהודית. אלכס תרגם שירה פולנית, במיוחד לספרי המדריכים, והכניס גם את קבוצות הספורט שהוא אהב, וגם את משחקי הכדורגל שהוא כל כך אהב. היה לו חשוב שלא רק ההיבטים ההיסטוריים היבשים יופיעו במדריכים. חלמנו לכתוב על החוויות שלא נכנסו לספרי המדריכים, אותם צברנו בנסיעות המשותפות לכתיבת המדריכים. חוויות אנושיות מיוחדות במינן, יוצאות דופן, אשר לא היה להם מקום במדריכים שנכתבו, אבל כן היה להם מקום, כך חשבנו, בספר אישי למדריכי פולין. לצערנו, הספר כבר לא ייכתב. אלכס היה צריך להגיע אליי, לבת. באותה שבת ארורה, 2 שיחות היו בינינו בבוקר. בשיחה השלישית צלצלתי, אבל אלכס כבר לא אני. במעבר קצת נעשה סיפור אישי שלי, ואם אפשר לשים את התמונה עם הפולני, אני אשמח. סיפור אישי שלי, כי לקראת כתיבת המדריך האחרון על ביאליסטוק, פלוץ, קטורת ופוזנן, הצטרפתי לנסיעה לבתיה ואלכס. באחת הנסיעות הארוכות עצרנו לשתות קפה, השעה הייתה שעת צהריים מוקדמת, וברחוב לא היו אנשים מלבד כמה פולנים שנראו כשיכורים. לפתע קם לקראתנו פולני גבוה, שבמבט ראשון היה נראה קצת מאיים, והתחיל לדבר עם אלכס. לאחר כמה דקות שיחה, הודיע אלכס שנכנסים לאוטו ונוסעים לבור הריגה, ביער שאלכס לא ידע עליו. הגענו לבור הריגה, מגודר, שהיו מונחים עליו זרי פרחים, שהניחו כמדי שנה תלמידי בית הספר הפולני. והפולני שאיתנו סיפר שהוא כילד עם הוריו דאגו לסמן את קבר האחים. במדריך כתוב כך: ביער ליד הכפר פנייבו נרצחו בבורות כ-400 יהודים. הגעה על הכביש זמברוב-לומג'ה מגיעים להצטלבות עם כביש 679 ופונים מזרחה לכפר פנייבו. האנדרטה על קבר האחים סמוכה ליער. במדריך עמוד 118. לסיכום, כאשר אתם יוצאים היום למסעות ומבקרים כמעט אך ורק באתרים השייכים להשמדה ולזיכרון השואה, אלכס היה מבקש מכם שתזכרו את התרבות היהודית המפוארת שהייתה בפולין, ואיתה גם את התרבות הפולנית של אז והיום.
ותדעו ליצור גשרים המחברים בין איש לרעהו ובין שני העמים. תודה יונת, תודה לדברים של בתיה. אלכס הולך איתנו כל היום הזה, מלווה אותנו כל היום הזה, עם כל החיבורים המעניינים שנוצרו. לדעתי האירוע הזה זה פעם ראשונה, היום הזה שפעם ראשונה שכל מכוני השואה חוברים להם יחדיו. אז זה אלכס שחינך, גידל ותרם לרבים מאיתנו, הצליח בגורלו לייצר אירוע שכזה. אני ביקשתי מאיריס לקרוא כמה מילים שהיא כתבה. בנוף הבתים הישנים, אשר היו צלך בימי ילדות, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר, וקירותיו נעלמים. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, היית חלק מהנוף. היום אתה אורח. אלכס חברי הטוב, המצחיק והחכם, את השיחות בינינו התחלתי בג'ינדוברי, יקשמש, והיית אומר לי, תגידי רק בוקר טוב ולשאול מה נשמע, את יודעת בפולנית? אולי את יודעת עוד כמה מילים? ואני מהלחץ הייתי מכינה דפים ומשפטים בפולנית שלא יתקיל אותי. כל הזמן עודדת אותי להמשיך ולדבר, גם עם טעויות. בשיחות בינינו הייתי מתגלגלת מצחוק מההומור המיוחד והשנון. בפתיח הוא היה אומר, בגלל שזאת את, אני מתייחס אלייך יפה ומוכן לעזור. ואז מגיעה הנזיפה. אני לא יכול ככה, משגעים אותי. קראת לי ילדת בני עקיבא, ואמרת, אני לא רוצה לקלקל אותך אבל, ומספר לי כל מיני רכילויות מפולין. אלכס, כמה אתה חסר לי, במיוחד עכשיו שהמסעות החלו ואני צריכה אותך לתיאום בתי ספר למפגשי הנוער. אני מוצאת את עצמי נעזרת במיילים ובטבלאות שבנינו ביחד לקראת המפגשים. בראש השנה עוד דיברנו. היית בפולין, ושידכת לי מפגשים למשלחות שהיו אמורות לצאת מיד לאחר החגים. התקנת שאתה חוזר לארץ בסוכות ושנסגור את הפרטים. רצית שאבוא לבקר אותך בניר עוז. קראת לי פחדנית ואת עוד דתייה. בעבר, בתקופת הטפטופים, בכל הזקה הייתי בודקת אם אתה בממד. היית צוחק וכותב לי, אני יושב בתור צלף. צלפתי במ"פ של ג'ונבלט, לא ראית? בזכותי נגמר המבצע בניצחון מוחץ. כזה אתה. אלכס, בסוף הגעתי לבקר. הגעתי לניר עוז. אני לא יודעת אם ראית, אבל אני מקווה שבין כל מאות האנשים שבאו לכבד את זכרך, כשרעשי ההפצצות נשמעים ברקע כמו מטחי כבוד עבורך, הבחנת גם בי, מזילת דמעה, ולא מאמינה. אמרתי לך שיום אחד אני אבוא לבקר אותך. אלכס יקר, אשתדל להמשיך את הצוואה הלא כתובה שלך, לקיים מפגשי נוער בפולין, ושהפרויקט הנפלא הזה, המורשת שלך, תהיה למענך ולזכרך לנצח נצחים. תודה איריס.